איך לספר לילדים שאבא הולך למילואים? כמה חרדות יש לנו כעם במלחמה הזו, וזה הדבר הכי טבעי שיש. הניסיון להשתיק את החרדה רק גורמת לילדים שלנו ליותר חרדה. הרבה שאלו איך לשתף את הילדים שאבא במילואים, וזה הכי לגיטימי שיש, כי יש הרבה חשש ופחד וחוסר ודאות ושינוי בשגרה. אז אנחנו בטח לא נגיד לילדים שאבא הלך לצבא ואולי לא יחזור, אבל אנחנו בהכרח נגיד את המשפטים הבאים בשיחה. אתה זוכר שיש הרבה אזעקות? למה הם פה? למה אזעקות כאן? תסביר לילדים מה המטרה של האזעקה, לשמור ולהגן עלינו כדי שנהיה בטוחים ושמורים ומוגנים. ונמשיך במשפט, יש לנו צבא חזק ששומר עלינו ודואג שנהיה בטוחים בבתים שלנו. אבא הולך גם לצבא כדי לשמור ולהגן עלינו. אנחנו נוכל לדבר איתו בטלפון כשזה יתאפשר לו, כי לא תמיד תהיה לו קליטה. אנחנו ממש נסביר לו שלא תמיד אנחנו נוכל לדבר איתו. ואנחנו נוכל גם אולי לראות אותו בטלפון כשזה יתאפשר. הכי חשוב, בסיום השיחה, אנחנו לא מסיימים אותה והולכים, אלא אנחנו שואלים את הילדים, איך הוא מרגיש עם זה? אם יש לו עוד שאלות, אם יש משהו שיכול לעזור לו כשאבא לא יהיה. אם היה רוצה להכין לאבא ציור לדרך שיוכל לחייך בזמן שהוא שומר על העם היהודי. והכי חשוב, תנו מקום בטוח לכל תחושה שעולה. תקפידו לחזק במילים בונות ביטחון, כמו יש לנו צבא שמגן עלינו, אנחנו שמורים בטוחים ומוגנים. ותשאלו אותי כאן שאלות בתגובות, ובואו לעקוב באינסטגרם לטיפים נוספים.